צריך לזקק את זה עוד. אולי הרווח יותר קטן, אבל צריך לזקק פעמיים. צריך רגע קט להקות, ואז נפרצים לשמיים הנפט מהצינורות. לבוא ולומר ערב טוב, יעלי! יעלי! יעלי, מה את עושה? מה קרה, ויקטור? סרג'ו. ראיתי את יעלי. מי זה יעלי? הבת שלי הקטנה. הבת שלך הקטנה פה? לא יכול להיות, נכון סרג'ו? ויקטור, תירגע, תירגע, רלאקס. תפתח את הפה. תגיד אה. אהה. זה מסביר את הכל. מה זה מסביר סרג'ו? תראי, אני אמנם למדתי 3 שנים רפואה, אבל אני לא הוסמכתי לרופא. הוסמכת סרג'ו, תגיד. זה מה קוראים בשפה מדיצינה, אתה קיבלת זפתה שמש. מכה מהשמש? בדיוק, אתה פאטה מורגנה, שמעת? לא. הלו, זה... אתה רואה מה שאתה חושב שאתה רואה, אבל אתה לא רואה מה אתה באמת חושב. אתה מבין את זה? זה קרה כבר דבר כזה? זה קרה הרבה פעמים בהיסטוריה. מה עושים, סרג'ו? אז תגיד מה עושים? תראי, הדבר הכי טוב זה אמבטיה חול. אמבטיה בחול? ויקטור, איך אתה מרגיש? אתה מן הכלל, סרג'ו, בטבע. הרבה יותר טוב. עכשיו תיקח את הכדור הזה, תיקח אותו, זה עושה לך בראש רמונט כללי. סרג'ו, אולי בכל זאת תזמין איזה רופא. סרג'ו, מה אתה עושה? יש שם חולות תובעניים, הוא יכול להיעלם לנו. סרג'ו. ליד, ויקטור. גילג'י בחייק. ויקטור, איפה אתה הולך? חסון. מרחסון, אתה שומע אותי? מרחסון, תאותן לי, אתה שומע אותי? ויקטור, מה קדמי? זה רק בדיחה, ויקטור. חסון, מרחסון, אתה שומע אותי? תאותן לי אם אתה שומע אותי. זה טוב? לפחות שמים שלט חולות תובעניים. זה המינימום שבן אדם מחפש. ויקטור, חזור לתצפית. סרג'ו! חזור לתצפית! חיליק, תכינו שימת שמירה לערב. הסיסמה להיום, מסמך משה. אני לא יכול יותר.